אנחנו בשאלון 581, זה שאלון ראשון בחמש יחידות, אנחנו מועד ב' קיץ 2017, בעיית תנועה. בעיית תנועה עם זרם, זרם של מים. הרבה זמן לא שאלו, אז אולי עכשיו ישאלו. העיירות AB נמצאות על גדת נהר הזורם במהירות קבועה. כיוון הזרם הוא מ-A ל-B. מן העיירה B יצאה סירת מנוע לכיוון A. באותו הזמן יצא רפסודה מהעיירה A לכיוון העיירה B. זו מול זו. הרפסודה שטה עם כיוון הזרם. טוב, הבנו, מ-A ל-B הזה עם כיוון הזרם. מהירות סירת המנוע במים עומדים, זה כאילו זה המהירות שלה האמיתית, לא קשור לזרם. במים עומדים, קבועה וגדולה פי ארבע ממהירות הזרם של הנהר. אז אם מהירות הזרם זה X, מהירות סירת המנוע זה 4X. במים עומדים, כי היא פי ארבע ממהירות הזרם. מהירות הרפסודה במים עומדים היא 0. בסדר? זאת אומרת, הרפסודה לא זזה, היא רק נעה עם הזרם. מה המשמעות? שהמהירות של הרפסודה היא מהירות הזרם, X. שוב, לרפסודה אין מהירות. המהירות שלה 0 במים עומדים, ולכן היא תלויה רק בזרם. הזרם נושא אותה מ-A ל-B, ולכן המהירות שלה כמהירות הזרם. במים זורמים, הרפסודה שטה עם הזרם, מה שהסברנו. הסירה והרפסודה נפגשו. מי שלומד איתי ולומד את הקורסים שלי, יודע שאני אומר מילת קודש בבעיות תנועה, נפגשו. ברגע ששמענו פגישה, כמובן שנמשיך לקרוא את השאלה, ברגע ששמענו פגישה, אנחנו עושים טבלה עד הפגישה. ומטפלים בזה. בדרך כלל או מוצאים משוואה או מוצאים איזה ביטוי. שלב שני, בדרך כלל אומרים שכל אחד הגיע ליעדו או משהו כזה, אז אני עושה שוב טבלה מההתחלה עד הסוף. אז הנה, הסירה והרפסודה נפגשו 3 שעות ו-45 דקות אחרי יציאתן לדרך, והמשיכו בדרכן. אני עושה טבלה עד הפגישה, אז הנה, הסרטוט. פה איפשהו הפגישה, זו הסירה וזו הרפסודה, יצאו באותו זמן. אני ארשום את זה ב-SVT, בסדר? V זה המהירות, S זה הדרך. הרפסודה וסירה. רושמים בטבלה קודם כל מה שאנחנו יודעים. הרפסודה, מה המהירות שלה? זה עד הפגישה. שימו לב, זה הטכניקה, כי אני אפילו לא חשבתי מה הלכה, באה, נפגשה, עצרה. לא, עד הפגישה, עצרתי טבלה. מה אנחנו יודעים על מהירויות, נכון? המהירות של הרפסודה זה X ושל הסירה זה, תכף נדבר. וכמה זמן? יש לנו את הזמן עד הפגישה. 3 שעות ו-45 דקות. כמה זה 45 דקות? זה 3/4. 3/4 שעה, שזה 3.75. יש לנו 2 עמודות, מיד סוגרים. לא מחפשים את ההמשך כדי לכתוב פה. זה הדרך. מהירות כפול זמן שווה לדרך. שווה 3.75x. מה המהירות של הסירה? זה לא 4x. המהירות של הסירה היא שטה נגד הזרם. המהירות שלה זה 4x פחות המהירות של הזרם. כאשר הסירה היא נגד הזרם, פשוט מורידים מהמהירות שלה את מהירות הזרם. 4x פחות x. כשהיא תהיה עם הזרם, אז מוסיפים למהירות שלה 4x ועוד x. מוסיפים לה את המהירות של הזרם. הזרם גם עוזר לה, כאילו. אז לפגישה היא נעה נגד כיוון הזרם, כי היא נעה לשם. אז המהירות שלה 4x פחות מהירות הזרם. 3x. כמה זמן? עד הפגישה, אתם רואים? עד הפגישה זה 3.75. 2 עמודות, סגור. סגור בעזרת העמודות. 3.75 כפול 3. 11.25x. מה אמרנו בטבלה? או שאנחנו נוציא משוואה או נוציא ביטוי. מה הביטוי? אני יודע שהדרך מפה לפה זה 3.75, זה מה שהרפסודה עברה. X, וזה 11.25x. כמה זה סך כל הדרך? אם נחבר את זה, נקבל שזה 15x. המרחק מ-A ל-B הוא 15x. זה בדרך כלל מה שמקבלים בחמש יחידות מהטבלה הראשונה. לא משוואה. אם יש משוואה, זה מה טוב. אלא ביטוי.
עכשיו בואו נמשיך לקרוא. עכשיו זו כבר הולכת להיות טבלה אחרת. סירת המנוע, והמשיכו בדרכן, סירת המנוע הגיעה לעיירה A ומיד הסתובבה ושטה בחזרה לעיירה B. כאשר סירת המנוע הגיעה לעיירה B, הרפסודה הייתה במרחק של 35 קילומטר מן העיירה. מה שאמרנו, אנחנו עושים טבלה עד הפגישה, ובדרך כלל טבלה שנייה תהיה מההתחלה עד הסוף. מההתחלה עד הסוף. בואו נראה מה הכוונה מההתחלה עד הסוף. סירת המנוע יצא, אמרתי מההתחלה, אז הנה, סירת מנוע. יצא, הגיע ל-A, הסתובבה, והגיע ל-B. אומרים, כאשר סירת המנוע הגיע ל-B, הרפסודה הייתה במרחק 35 קילומטר מ-B. הנה פה, נעשה 35 קילומטר, זה רפסודה. סירת המנוע הלכה ל-A, הסתובבה, הגיעה ל-B, עצור שעון, במצב הזה הרפסודה במרחק 35 קילומטרים מ-B. אוקיי, אז טבלה אחת, עשינו עד הפגישה, הוצאנו ממנה איזה משהו. תכף נראה אם יוצא לנו מזה משהו. וטבלה שנייה, אמרנו מההתחלה עד הסוף. זה לא רק בשאלה הזו, בכל השאלות האלה אני עושה את זה. מההתחלה עד הסוף, S זה דרך מהירות זמן. בואו נתחיל דווקא מהסירה, או אתם יודעים מה, רפסודה נרשום פה, שיהיה חופף. ופה סירה. הדרך מההתחלה עד הסוף. שימו לב מה קורה. יש, אנחנו יודעים שהמרחק בין, מן A ל-B זה 15x, נכון? כלומר, כל הדרך זה 30x. איזה טעות תלמידים עושים במצב כזה? אומרים, אוקיי, אז היא עברה, הלכה, לא חזור, 15x ועוד 15x זה 30x. המהירות שלה, מה זה? כמה מהירות? של הסירה 3x, אז אפשר למצוא את הזמן, 30x חלקי 3x זה 10. או 4x, או 5, לא משנה. לא, יש פה שני מצבים. יהיה חשוב מאוד, הלוך חזור, המהירות שלה שונה. שימו לב, אנחנו נעשה את זה דווקא את הסירה בשני שלבים. יש לה הלוך מ-B ל-A. נרשום B ל-A. למה? המהירות שלה עכשיו נגד הזרם. היא הייתה 4x, והיא נגד הזרם, ולכן המהירות שלה 3x. איזה מרחק היא עוברת? 15x. המרחק מ-B ל-A זה 15x. אמרנו שתי עמודות סגור. דרך חלקי מהירות שווה לזמן. 15x חלקי 3x, xx מצמצם, 15 חלקי 3 זה 5. לעומת זאת, בחזור A ל-B, הדרך שהיא עוברת, כמה זה? 15x, נכון? זה אותו מרחק, מ-A ל-B. לעומת זאת, מה המהירות? עכשיו המהירות שלה היא מול, היא עם הזרם. אז המהירות שלה זה 4x, המהירות ממה הם עומדים? ועוד x, ועוד מה שהזרם דוחף אותה, מוסיף. 4x עם הזרם ועוד x, אז 5x. שתי עמודות, סגור. 15x חלקי 5x. xx מצמצם, 15 חלקי 5 זה 3. כלומר, כל הזמן הזה לקח לה 8 שעות, 5 בהלוך, 3 בחזור. רגיוני גם, עם הזרם זה פחות זמן. עכשיו תראו איזה יופי, הרפסודה בזמן הזה היא עם ה-X, עם הזרם, מהירות X. היא נעה מפה לפה, היא כל הזמן עם הזרם, מפה לפה. כמה זמן לקח לה? גם 8 שעות. שוב, כי מה התיאור? אומרים, מרגע שהסירה יצאה, כאשר סירת המנוע הגיעה לעיירה B, הרפסודה הייתה במרחק 35 קילומטר. נבין רגע. הניסוי התחיל. הסירה יוצאת מ-B, הרפסודה מ-A. אפעל שעון. הסירה הגיעה ל-B, כמה עברו? 8 שעות. הרפסודה איפה היא? פה. אבל זה לא משנה, אנחנו יודעים שהרפסודה עברה 8 שעות. מהירותה X. סגור, 8X. זה 8x, זה המרחק שהרפסודה עברה מפה עד לפה. איך נוכל לבנות משוואה? כי כנראה צריך לבנות משוואה. כמה זה כל הדרך? 15x. הרפסודה עברה הכל חוץ מ-35 קילומטר. אז מה הדרך שהיא עברה?
15x, כל זה פחות 35 קילומטר, כי עוד לא עברה את זה. אז כל הדרך פחות הקטע הזה. זה הדרך שהיא עברה. והנה, ביטאנו אותו, כמה זה? 8x. אם נפתור את המשוואה הזו, נעביר לצד שני, זה מינוס 7x, נחלק ב-7, x שווה 5. מהירות הזרם 5. אני רוצה שנראה את זה בעוד מצב, כי עכשיו יבוא תלמיד, אבל אתה התחלת קודם מהסירה, ואיך ידעת איזה 8? אני התחלתי מהרפסודה ונתקעתי. נכון? הוא צודק. לא ידעתי שצריך להמשיך, מאיפה אני יודע שזה 8? אז בואו נתחיל מהרפסודה, המהירות שלה זה x. אני כן יודע את הדרך שלה, אני כן צריך לחשוב מה שאמרנו קודם, להגיד רגע, הרפסודה מה הדרך שעברה זה כל זה. כמה זה? כל הדרך, 15x פחות 35, נכון? שתי עמודות סגור. אז 15x מינוס 35 חלקי x. זה הזמן שלקח לרפסודה. ואז אנחנו ממשיכים בטבלה, הופ, מוצאים את הזמן של הסירה, אומרים, רגע, הזמן הזה שווה לזמן הזה. אז המשוואה שתוכלו לעשות, זה שווה לזה, כי זה אותו זמן. אז גם מי שהתחיל את הרפסודה, הוא קיבל את הביטוי הזה, וימשיך עם קצת את הזמן של הסירה, ויוכל להשוות זמנים. אז x שווה 5. אם x שווה 5, אז אנחנו יודעים שכל הדרך, כמה היא? 15 כפול 5. כל הדרך זה 15 כפול 5, 75 קילומטר. אוקיי. אנחנו בסעיף ב', בדרך חזרה לעיירה B, פגשה סירת המנוע את הרפסודה בפעם השנייה. בדרך חזרה, הסירה פגשה את הרפסודה פעם שנייה. הגיוני, כי הסירה, הרפסודה עוד לא הגיעה ל-B. כמה זמן עבר מרגע יציאתה של הרפסודה מן העיירה A עד שהסירה והרפסודה נפגשו בפעם השנייה? אז בואו נעשה דבר כזה, ונתאר את המהלכים, בואו נראה. זה כבר לא קשור, ה-35, בסדר? שימו לב, הרפסודה כל הדרך ככה. הסירה נסעה, הגיעה ל-A, חזרה, והופ, פגשה פה את הרפסודה, פגישה. בסדר? פגישה. מה אמרנו? מילת קודש. פגישה, טבלה. סליחה שאני משתמש במושג מילת קודש, כן? אבל קודש זה כיוון דבר שלא... שהוא טאבו, בסדר? לא משנים אותו. זה לא אומר שזה קדושה, כן? זה משהו שלא משנים. טוב, פגישה. אז לאט לאט. עד הפגישה, אנחנו חייבים טבלה עד הפגישה. בואו נראה מה יצא לנו מזה. דרך, מהירות, זמן. רפסודה וסירה. אנחנו כבר כנראה מבינים שהסירה תהיה בשני שלבים. יש לה עם הזרם ונגד הזרם. בואו נראה. הזמן עד הפגישה, כי אמרו לנו כמה זמן לקח מאז שהרפסודה יצא מ-A עד הפגישה. אז נסמן אותו באות T. T זה הזמן מהרגע שהרפסודה יצא עד הפגישה. זה הזמן המבוקש. כלומר, אנחנו צריכים למצוא את T. מה המהירות? אנחנו כבר יודעים את המהירות של הרפסודה. זה X. אז 5. X שווה 5. אז מה הדרך שהיא עברה? 5T. מפה לפה זה 5T. אוקיי. בואו נראה. סירה. עברה קודם כל מרחק אחד, הלוך, מ-B ל-A, B ל-A, זה הלוך, B ל-A. איזה מרחק היא עברה? אנחנו כבר יודעים ש-B ל-A זה 75 קילומטר. מה המהירות שלה? היא נגד הזרם. בואו נעשה רק סדר, מה המהירות שלה נגד הזרם? זה 3x. זוכרים? 4x פחות x, 3x. 3 כפול x, 3 כפול 5, 15. אז אפשר למצוא... סליחה, 75, הדרך, מ-A, מ-B ל-A, 75. המהירות שלה, 4x, אבל מינוס המהירות של הזרם, כי היא יוצאת נגד הזרם. זה 3x. 3 כפול x, 3 כפול 5, 15, אז אפשר למצוא את הזמן, 75 חלקי 15. 5 שעות.
זה בשלב הזה. עכשיו מפה לפה. מפה לפה. כמה זמן היא רחבה? היא שטה מפה לפה. אני ארשום קודם את התשובה ואז נסביר. טיפ פחות 5. למה? כי הזמן שלקח לה מרגע שיצא מבי עד הפגישה, זה אותו הזמן שלקח לה רב סודה מנקודה A עד הפגישה. זה אותו זמן. אז סך כל הדרך של הסירה זה T פחות 5. T, כל הזמן הזה, פחות 5 שעות שהיא שטה לפה. אוקיי, מה המהירות שלה? הפעם היא עם הזרם. אז המהירות שלה 4x, רשמנו את זה באיזה מקום, 4x, המהירות הרגילה שלה, ועוד x, ועוד המהירות של הזרם, כי היא עם הזרם. 5x, x זה 5, אז 5 כפול 5 זה 25. סגור. מהירות כפול זמן, מהירות כפול זמן שווה לדרך. שוב, זה 75, מה זה? החלק השני שלה, נכון? מ-A עד הפגישה, A עד פגישה. שזה זה, זה הקטע הזה, מ-A עד הפגישה. זה הקטע הזה, זה שווה 25, T פחות 5. אבל רגע, את הקטע הזה, מ-A עד הפגישה, ביטלנו גם בעזרת הרב סודה. זה 5T, נכון? מפה עד לפה, המרחק שהרב סודה עברה. אז 5T, שזה המרחק מפה לפה, על פי הרב סודה, שווה למרחק הזה, שזה המרחק מפה לפה, על פי הסירה. טוב, מפה זה כבר משוואה פשוטה. מינוס 125. נעביר לצד השני, זה יוצא לנו מינוס 20 T שווה מינוס 125. בואו נעשה, יש פה את המחשבה. מינוס 125 חלקי מינוס 20. T שווה 6.25. שאלו אותנו כמה זמן עבר מרגע יציאתה של הרב סודה מהעיירה A עד שהסירה והרב סודה נפגשו, המרחק מפה עד לפה, את הזמן מפה עד לפה, סימנו אותו ב-T, ו-T שווה 6.25. זה הכל חברים, אני שמח ושמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו משתדלים כמה שיותר וכמה שיותר וכמה שיותר שאלות לענות, לפתור, כאשר כמו שאתם שמים לב, אנחנו לא פותרים את השאלות של הבגרות, אנחנו לומדים דרכם. בסדר? לכן הפתרון הוא לאט איתי ולא... זה הכל, תזכרו את הכללים שעשיתי פה. בסדר? הכללים שעשיתי פה. זהו, ניפגש בסרטון הבא, נכון? כבר אמרנו. אז יאללה, ביי.